כן, בצקם של אבותינו להחמיץ, עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, וגאלה מיד, שנאמר, וירפו את הבצק אשר יוצאו ממצרים, וגרות מצות, כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמהמה, וגם צדה לא עשו להם. מאור זה שאנחנו אוכלים, על שום מה? על שום שמררו המצרים את חיי אבותינו במצרים, שנאמר, והם מררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים, ובכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך, בכל דור ודור חייב אדם להראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, שנאמר, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים. שלא את אבותינו בלבד גאה לקדוש ברוך הוא, אלא אף אותנו גאה לבן, שנאמר, ואותנו הוציא משם, למען הביא אותנו לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו. בבקשה. להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר ולקלס למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הנושאים האלו. הוציאנו מעבדות לחירות, משעבוד לגאולה, מיגון לשמחה, מעבר ליום טוב, מאפלה לאור גדול, ומשעבוד לגאולה, ונאמר לפניו הללויה. הללויה, הללו עבדי אדוני, הללו את שם אדוני, יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. ממזרח שמש עד נבואו, מעולל שם אדוני, רם על כל גויים, אדוני, על השמיים כבודו. מיקה אדוני, לבינו המקביע לשבת. המשפילי לראות בשמיים ובארץ, מקימי עפר דלת. נשפוט ירים אביון, יושיבי עם נדיבים, עם נדבי עמו, מושיבי עקרת הבית, הם הבנים שמחה הללויה. בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לארץ, הייתה יהודה לקדשו, ישראל ממשלתו, הים ראה ואינוס, הירדן יסוב לאחור. הערים עבדו כאיילים, גבעות כבני צאן, מלח הים כתנוס, הירדן תסוב לאחור, הערים תרקות כאיילים, גבעות כבני צאן, מלפני אדון חולי הארץ, מלפני אלוהי יעקב, ההופכי הצור אגם מים, חלמיש למעיינו מים, ברוך אתה אדוני אלוהינו העולם, אשר גאלנו וגאל לאבותינו במצרים, והגענו ללילה הזה לאכול בו מצה ומרור. כן אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, הגיענו למועדים ולרגלים אחרים הבאים לקראתנו לשלום, שמחים בבניין עירך, מססים בעבודתך. ונאכל שם מן הצבחים ומן הפסחים אשר יגיע דמם על קיר מזבחה לרצון. ונודה לך שיר חדש על גואלתנו ועל פדות נפשנו. ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. אמן. יש לך כוס שני.